איזה רווח. נכנסתי בשוק אתמול ללונג, ציפיתי לגב כזה גדול. תסתכלו, וואי וואי וואי, 11% למעלה, 1200 מניות, 7,700. אני מוכר הכל עכשיו, 1,200. בואו נראה מה יקרה בשוק. מתחת ל-40 עכשיו. 1,200 מניות, בואו נראה אם הוא רוצה מפה לעלות או לרדת. אוקיי, נמכור אותה. אני מסתמך. מתחת ל-65 אני אמכור. הכניסה שלי היה פה אתמול ב-59.25. זאת אומרת, אני $4 בכסף. מכין, אם יורד צנט אני מוכר. אחת. עכשיו אני רק מניות, לא יודע למה. יש 1,800 בינתיים. נמכור את מה שנותר פה. חפתי הכל. 7,070. יפה מאוד. עכשיו הייתי בלונג ותפסתי את הגאפ, אז עכשיו אני רוצה לקחת אותה דווקא לסגירת הגאפ. נהיה פה גמפינג גוב שלמטה, נכנס בה ב-64.78. זה אזורים. ניקח יותר 500 מניות. אני חושב שפשוט היא עלתה יותר מדי. יכול להיות שתהיה לך תמיכה, יכול להיות שלא. אוקיי, אני בפנים שורט 1,500 מניות. את הדיילי שלה, של ה-TQQ. כן, נעצור פה. מקווה שהיא תמשיך למטה. זה גאפ מאוד מאוד גדול, אז אני בסך הכל ה-S&P עולה ב-2.6 והנסדק 3.3. אז אני לא יודע אם היא תמשיך לעלות עוד הרבה. אני דווקא חושב שהיא תישאר מתחת לביאה והיא תתחיל לסגור את הגאפ. קצת לפחות היא תנסה לסגור את הגאפ. אבל בוא נראה.
אני אוכל לסכן בטרייד הזה $500, לא יותר, אחרי שהרווחתי $7,000. אם אני רואה שהיא נתמכת פה, אני אוסיף כמות. רוצים לראות את המסכים שלי? כאן אני רואה ככה, יש לי כאן עוד עמדת מסחר למעלה. כאן אני רואה את השווקים, S&P ביום ב5 דקות, נסדק ביום ב5 דקות, ופה יש לי מניות שאני עוקב אחריהם. כאן הסורקים, כאן אני רואה את הרווח הפסד, כאן זה החוקים, כל החוקים שלי רשומים. כרגע אנחנו עומדים על $200 ומשהו רווח. בואו נראה אם רואים את זה, נראה את זה לפני. $300. יאללה תשברי. אני מתכונן ללמוד קצת. עכשיו. לא מבין. אז ניקח עוד 300. כשתבוא לשבור את החצי עגול אני אוסיף. לא יכול להוסיף עכשיו אפילו. טוב, כנראה אני אספיק כסף. $420 רווח. תשבר את החצי עגול. רוצה לקחת כאן כמות משמעותית. מפחד שהשוק יעשה גאפ אנד גו. טסלה עושה, גם טסלה יורדת. בואו נראה מה NVIDIA. גם NVIDIA נכנסה לתוך הגאפ, יכולה להיות לי הזדמנות שם. כוננים 1,000 מניות לממש אם היא לא תרד. NVIDIA עולה ב-4.16%. היא הלכה לכיוון סגירת הגאפ בעיקר בגלל שהשוק הלך, אבל אני מאמין שאם נתעלה מעל אוויר יהיה לנו טרייד יפה ללונג. בואו נראה רק את הדיילי שלה. נתכונן פה להקטין, נראה. אני פשוט מנסה להבין
את השוק, את הנסדק, מה היא רוצה לעשות? היא עלתה היום הרבה אחוזים, היה פה חדשות, והשאלה, מה קורה פה? או שממשיכים לקנות את השוק, או שפה יתחילו לממש רווחים, אלה שראו שהם עולים ספציפי ב-ETF הזה, 9% למעלה. אני חושב שיתחילו למשוך כספים, ויתחיל לרדת קצת, בוא נראה. הנה עכשיו. יפה, $600 כבר, $700. יפה. $700. נו, עוד קצת. NVIDIA יורדת, טסלה יורדת. 700. נו, תשברי. זה מהר. יפה מאוד, תכנסי לתוך הגאפ. לקחתי, השארתי רק 500. ממשתי, 600. יש לי עוד $270 רצים. מעניינת אותי דווקא. ופה יש לי פה עוד סטאפ של מסכים. בואינג ירדה חזק למטה, סגרה את הגאפ. הייתי רוצה לקחת אותה כאן, מעל סגירה של אתמול, 195. אם היא תגיע לשם זה טוב, אפשר לתפוס אותו כבר מכאן. בוא נשים אותה. נעשה פה פטיש. להיכנס עם כמות קטנה. נראה איך הנר הזה נגמר. אוקיי, אני בפנים. 100 מניות. אני אוסיף כל פעם. NVIDIA. מניות. 400 מניות. את זה. הוספתי עוד 100 בבוינג. לונג. שירה פה פטיש יפה. קפצנו מעליה, נראה שוב. NVIDIA מעל 21.5.
הוספתי כמות בבואינג ללונג, ב-TQQ מכרתי את כל השורטים שלי, כרגע אני ברווח של 7,762 ויש לי עוד 300 מניות ללונג בבואינג, כי אני חושב שפה השוק תבוא לעשות היפוך. נשים SPY 5 דקות. אני מאמין שעכשיו השוק יכול לעשות פה היפוך, להמשיך את הגאפ, גאפ אנד גו, למעשה הוא פעם רווח. מעל הסגירה של אתמול אני אוסיף עוד כמות, עוד 300 מניות. אפילו עוד 200 מניות מספיק. הנה השוק עושה פה נר ירוק ב5 דקות, זה טוב. את ה-QQQ נר טוב, מאוד. מעל החצי נוסיף 194.5 נוסיף עכשיו הוספתי 500 מניות כבר יש לי. מכין 300 במקרה שהיא לא תעבור פה את הסגירה של אתמול. גם הנסדק עולה. נסע 194.14 סטופ 193. יש לי פה כמעט דולר. בעצם צריך שנראה פה 450-500 של לקחת יד ראשון. בוא נמתין. הנה השוק עומד לפרוץ, תביע למעלה, הנסדק. הנה אני כמעט הגעתי למעשה ליד שלי, פספסתי קצת ועברנו 95, זה טוב. הנה אני ביד שלי, תודה רבה. מימשתי 300, השארתי 200. כרגע אני עומד על רווח של 870 ועוד 160-150 פתוח. יפה מאוד, איזה טרייד תפסנו, איזה טרייד יפה יחד עם השוק. עולים, יש פה ירידה, משהו צריך למעלות את הירידה הזה, מימושים. אני מכין לי עוד 100 מניות, לא בא לי להפסיד עליה. תתמך פה לסגירה של אתמול כנראה. בוא נראה.
אוקיי, יאללה, שבירי תביאפ, יפה, ל-200 האחרונים, כמעט 300, קח עוד 100 עכשיו. איזה טרייד, 330, ביי, לקחתי, השארתי רק 100, כרגע אני ברווח של 800, 240. עד ה-100 מניות האחרונים אני אשים סטופ בהרבה מעל הכניסה שלי, נשים טיפה מתחת לסגירה של אתמול, 194, 50, 194, 50, כן. סטופ, GTC, 194, 50, יש לנו עוד 180 דולר פתוח לרווח של 8,240. טוב, יעדכן אתכם מחר מה קרה פה בטרייד. ביי ביי. נכנסתי ל-TQQQ לשורט, יכול להיות שאני אשים פה סטופ כי אני מפחד שהיא תעלה או בגבוה, אבל בגדול רוצה שהיא תיתן לי איזה באונס למטה. אני ברווח מאוד מאוד יפה היום, גם ראיתי בפנים בטרייד קודם. נראה, מאמין שהיא תרד קצת, עלינו הרבה. גם פה אני ממש מהרווח, הכנתי לי 1,000 מניות ואני מקווה שהיא תרד קצת. יפה, אני רואה שהיא תרד, אני רואה את זה ב-S&P, אני רואה את זה בנסדק, ואני רואה שהיא הולכת להישבר. עכשיו השוק התחיל להיות תנודתי מאוד. אנחנו נסחרים עדיין מתחת לביופ, זה טוב. יש לנו כאן תבנית של ירידה, תבנית מאוד יפה של ירידה. אנחנו באים משם, אני צריך להיזהר. אם היא תגיע ל-64, 50, אני אוסיף עוד לשורט. הוספתי עוד 100 מניות בדיוק בירידה הזאתי. תפסתי אותה אפילו לפני הירידה. יפה. אני פשוט רואה שה-S&P לא מצליח לחצות את הביופ וגם הנסדק. זה טוב.
יש לנו כאן נר יפה, נר בולען, נר אדום שבולע את הירוק קודם ב5 דקות, זה נר מאוד חזק לירידות. יש לנו גם דוג'י בעלייה, שזה עוד יותר טוב. אנחנו חוזרים לכניסה, שרדנו פה תיקון, זה טוב. בואו נראה מה יקרה פה עכשיו, האם תתמך, האם תמשיך לרדת. כרגע ה-S&P שבר את הביאפ והנסדק, אז זה נראה שזה כן יכול להמשיך לרדת. בואו נראה. יש לנו ב-S&P את המספר העגול שנראה לכם. יש לנו את המספר העגול 579, אם תשבור את זה, זו תהיה חגיגה גם לנסדק. נוכל לצאת סוף סוף מהטרייד הזה. הנה, שברנו. כן, שברנו? כן, יפה, סוף סוף. יופי, שברנו. נראה מה יקרה עכשיו. אנחנו כבר קצת בכסף. מאוד. אין לנו כאן סטופ ברור. ב-S&P זה 578.30 פה. שעה 5:30, בטח שזה דיווח. ניקח כאן 1,000. לקחתי, השארתי 700. כרגע אני ברווח של 8,550. וואו, איזה ירידה. הכין עוד 400. עכשיו לקחתי רווח של 8,700. סטרד יפה. קח את 300 האחרונים. עכשיו זהו, סגרתי ברווח של 8,850.